שכחתי, יש לי חור בזיכרון. אמי שלחה לך מתנה. אל תפטפט, אבא שלי אמר שזה סוד צבאי. שי, זה משקפת פננית. עולמית. תפשו לנו את הכי הרבה. הלכנו לפגוש את בן דודי שבא מירושלים. בשבת עורכת הכיתה טיול למבצר אנטיפטרוס. אני לא מבין למה דורשים איתנו להיות תמיד אחר הצהריים במיטות. מה, אנחנו תינוקות? אוי, שכח. טיטי גדול. אמא, סרוטה! לא סרוטה. אנחנו בבסיס ואתה לא תצעק. סתמי את הפה שלך. לא. סתמי את הפה שלך. אנחנו בבסיס ואתה לא תצעק. סתמי את הפה שלך. אנחנו בבסיס ואתה לא תצעק. סתמי את הפה שלך. אני מריח. אתה מריח ותריח. איזה קולה. הראלי התחילה ללמוד רחוב על אופניים. אבל מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אז כן, הצגת עליי. יצחק זה לא חברי. אני לא יכולה ללכת. הסברתי לך את זה כמה פעמים וכמה פעמות. צנצנת של דבש, בקשתות תפוח. כך. מה אומרים? תפתחי לי. תפתחי לי תפתחי לי באמא שלך. מה את מחזיקה ביד?